שנמצאים אצל המוכר. פתאום באמצע הלילה יש, יש אש. שריפה. אז זה לא שלך, המוכר מה אכפת לו? הוא קיבל את הכסף, זה של השני. אז מה הוא יעשה? ירים מהר טלפון למי? למכבי אש. מכבי אש שהוא זעקו באישון לילה, הם מיד יבואו. הם ימיד יבואו, אבל עד שיבואו הוא לוקח להם 4 שעות. אם זה היה שלו, מה הוא היה עושה? היה מצלצל למכבי אש לחברה של המתחרה. וגם היה מצלצל עוד מכבי אש. מצלצל גם למשטרה. עד שבסוף יבואו לפחות שתי חברות של מכבי אש. אבל עכשיו שזה לא שלו, ולא אכפת לו מכלום, הוא לא, הוא בן אדם, הרי הוא דסנטה. הוא מיד מצלצל למכבי אש, מביא אותם. עד שבא מכבי אש, מה קרה? התאחר הזמן, הכל נשרף. הוא אומר, נשרפו חיתך בעלייה. אני עשיתי את ההשתדלות. האמת היא שהשתדלות עשית, אבל אם זה היה שלך, אתה עושה 10 השתדלויות. למה זה נשרף? בגלל שהוא כבר לא שלו. מה עשו חכמים? עשו חוכמה גדולה. כי אין כסף לא קונה. זה שלך. כיוון שזה שלך, אז מה קורה? אז אתה תשתדל טוב, ולא תגיד, נשרפו חיתך בעלייה. אז עשו קניין שכסף לא קונה, עד שהם יש לך, מה? אפילו שהוא כבר שילם. כן, זאת אומרת, מה יקרה מספר החיטים בעלייה והוא נתן לו כבר את הכסף? שחל שטרון, מה יקרה? חייב להחזיר לו חיטים. להחזיר את הכסף. או לתת לו חיטים. או להביא לו חיטים אחרות. מה קשור לחיטים האלה? תביא חיטים אחרות. אתה קנית, קנית. אבל בא תוספו זה טוען שלשיטת רש"י משיכה גם כן קונה. מאמירי אומר, גם כן, אומר, מעות אינן קונות, זה מה שתקנו חז"ל, אבל משיכה קונה. לא צריכה למעות, לבד. כן, בלי מעות קונה, שמשיכה מפורשת היא מן התורה. איפה כתוב בתורה המשיכה? או קנו מיד עמיתך. דרך הקנאה מיד ליד. איך קונים מיד ליד? שלוקחים את זה. הוא אומר, ולא היה צריך לעשות שום תקנה על משיכה, זה ודאי קונה. ואין לזה שום בעיה. רק חז"ל תקנו שכסף לא יקנה. אז לא חז"ל תקנו שמשיכה קונה, אלא מה חז"ל תקנו? שכסף לא קונה. מעניין שגם הריטב"א כותב בשם רבנו שלמיה, שלפי רבי יוחנן, אף על פי שאין המשיכה מפורשת מן התורה, מכל מקום היא לא גריעה ממעות. וכל דיקה משיכה לא צריך מידה. מי כותב את זה חמיכואל? הריטב"א, איפה זה? בבא מציעא בדף מ"ז עמוד ב'. אם כן, חמיכואל יסכם לנו. איפה התוספות אומר שלרש"י משיכה קונה? בעבודה זרה באיזה דף זה היה? למה אתה לא זוכר? אנחנו כבר אמרנו. בעין א' עמוד א', צריך לזכור, נכון? ועכשיו אמירי, באיזה מקום זה היה? חמזרה? איפה? עם זין עמוד ב'. קרוב, קרוב, קצת יותר תקלה. מ"ח עמוד א', זה היה אמירי. ואחר כך יש לנו פה עכשיו את הריטב"א. הריטב"א, איפה היה חמשוקרון? מ"ז עמוד ב'. יופי. אז אם כן, כבר יש לנו כמה ראשונים. יש לנו חמליאס. ריטב"א, מאירי. והתוספות, מביא את רש"י. אז רש"י, מאירי והריטב"א. רבנו מאיר שמחה, אתם מכירים אותו, זה אור שמח. הוא כותב שלפי דעתו, גם הרמב"ם קונה משיכה מן התורה. המצב חמור. אם גם רש"י, וגם הרמב"ם, וגם המאירי, וגם הריטב"א, סוברים שמשיכה קונה, יש מקום להעיז במצח נחושה ובעזות פנים ולומר שאם הרמב״ם ורש"י והמאירי והריטב"א אומרים שמשיכה קונה, לפחות זה ספק. לא, איני רוצה יותר מזה, מספיק לי ספק. ברגע שזה ספק, יש לי כבר ספק ספקה. ואם יש לי ספק ספקה, חמצלח, מה אנחנו עושים? הוא כבר קנה. למה יש לי ספק ספקה, חמצלח? אולי קיינת רבנן מועיל לדאורייתא. כמו הרשימה הגדולה שהבאנו, אמרנו אתמול, זה הר"ן והריטב"א והרשב"א, איצטרא. ומה אחר כך? אפילו תאמר שקיינת רבנן לא מועיל לדאורייתא, אולי קיין משיכה מועיל מהתורה.
אז אם כן יש לי פה ספק ספקה, כשיש לי ספק ספקה, חמיץ קטן, מה עושים? לכאורה אפשר להתחשב בזה. אין לזה שרת ישועה. נגד המחנה אפרים. אבל שרת תשובה שהביא את המחנה אפרים. המקור של כולם זה מחנה אפרים, גם של שבוע. משיכה לבד. בטח, אז זה מדובר. כי הוא לא משלם את הכסף, הוא משלם את הכסף רק אחרי סוכות. זה היה הנושא. והגאון המפורסם, שהוא נחשב למחבר הספרים הידוע לי כהגדול ביותר בעולם, זה רבי שלמה קלוגר. הוא כותב מפורש שיש פה ספק ספקה. ספק ספקה שאמרנו קודם. שם הקניין דרבנן מהלי לדאורייתא, ואם תמצא לומר שלא מהנה, שם ההלכה כסורים שמן התורה קונים או בכסף או במשיכה. עוד הרבה אמרנו, כן? מלבד כל זה, הוא טוען פה טענה נוספת. הוא אומר, הרי ברגע שהמוכר נתן את האתרוג לקונה, הוא מתייאש מהאתרוג או לא? בוודאי שכן. מה, הוא עוד חושב להחזיר בחזרה את האתרוג? זה עלה על הדעת. וכיוון שזה ייאוש, וייאוש זה מדין ההפקר, הרי כאילו הפקיר אותו. עכשיו, דבר של הפקר, לקנות בקניין חצר או במקום שיגן הבית שלו, זה יכולה פשוט שצריך להיות שקונה. כן, אבל לא עושה ייאוש. הוא אומר על משיכה. אחרי שהגיע לידיים של הקונה. זה נכנח, לא, זה נכנח, זה צריך להתגייש לפני שהגיע לידיים, אחר כך הוא יקנה מיני. מהרואה שהוא מחר, חם של קרון אמר איזה דבר שיש מקום לשמוע אותו. יש מקום קטן לשמוע אותו. אני יודע מה ראש את זה, לא? אבל אני אסביר מה שאומר לך, הוא אומר, מה הדין, למה לפי הבאי ייאוש שלא מדעת לא אוהב ייאוש? למה? כיוון שבשעה שמצא את המציאה עדיין לא היה יוש. הוא לקח את זה. אז זה באיסור האטה לידיהם. אחר כך התייאש בעל הבית, לא יועיל. למה לא יועיל? כיוון שבשעה שלקח כבר התחייב להחזיר. אז הוא טוען גם פה. הרי מתי הוא מתייאש מהדבר? אחרי שהוא לקח את זה בידו הקונה. זה באיסור האטה לידיהם, אלא יוש, לא יועיל. ככה רוצה לומר חם שוקרון להגיד בעניין. מה אתה אומר? מה באיסור אתה לידי שלא? יש הבדל גדול בין כמה. פה זה קניין, זה לא עבודה. מה הטענה שלך? למה פה זה לא באיסורה? הוא נתן לו רשות. הוא לא אמר לו אסור לקחת, כיוון שנתן לו רשות, איך אני יכול להגיד בשורה אתה לידי, זה לא בשורה אתה לידי. אבל אז תסתער עלינו הקושיה האדירה מהגמרא בסוכה. שהגמרא בסוכה אומרת שלא, לא להקנות לולב לקטן, כן? ומבב עמוד ב', הגמרא אומרת, לא לי קניני שושן על ינוקה ביום טוב קמה, עד ינוקה מקנה קניה כלי לא מקנה. אז גם פה, גם כאן נגיד את כל הסיפורים שאמרנו, קניין משיכה וכל הסיפורים שנגיד. התשובה לא, זה לא יעזור פה. כי ייאוש בקטן, חמיכואל, לא מענה, אז אם כן זה לא ילך בדרך הזאת. ככה לפי המאן אמר הזה. כן, עכשיו בא בשו"ת בניין עולם. שזה היה היסוד והמקור למשנה ברורה. הוא אומר טענה נוספת. חמי יצחק יגיד לנו את הטענות עד עכשיו. טענה ראשונה, קניין דרבנן מועיל לדאורייתא. טענה שנייה, יהיה ספק, אולי קניין משיכה מועיל מהתורה. במיוחד במקרה שלנו, שהוא כבר התייאש, בוודאי, כאילו הפקיר. אבל בשביל בניין עולם הביא טענה חדשה. והוא? הוא אומר, כל מי שמשך את האתרוג והביאו לביתו, וכאן הביאה משם אולי את הדין שלו, והמוכר מסר לו את זה מדעתו, אין לך קניין גדול מזה, ונחשב כקניין של תורה.
איך תחשיב את זה אומר, ברגע שבאת את זה לבית, נמצא ביד שלך, הרי מי יודע למה הגבעה קונה בכל מקום? מה אומר הסמך, המצחק? למה הגבעה קונה בכל מקום, במטלטלין? פורק בשכון ארוך. אומר הסמך, זה ביד שלו. דבר שנמצא ביד שלו והוא לקח אותו ביד, אין לך, זה דבר שקורה במקום. מה זה אכפת לי מתי נמצא? ברשות הרבים, או שאתה נמצא בסמטה, או שאתה נמצא בחצר של שניהם, מה זה חשוב? אפילו בחצר של המוכר, כי ברגע נמצא ביד שלך, אתה תופס את החפץ, זה נקרא כמו שבבעלותך. זה יותר עדיף מאשר משיכה, יותר עדיף מאשר מסירה, וזה יותר עדיף מאשר קניין חצר, כי ביד שלך זה הכי במאורה על בעלות. יותר טוב ממשיכה, יותר טוב ממסירה, ויותר טוב ממה? מקניין חצר. עכשיו, לפי זה, כולם בדרך כלל, אנשים נורמליים, לוקחים את האתרוג ביד. חם בנימין, למה כולם לוקחים את האתרוג ביד? לקחת אותו. כי צריך לקחת איתו אותו, איך תיקח אותו על הראש? איך אתה נותן את הלולב והאתרוג שלך על הראש או ביד? בפה. איך אתה נוהג? לא, בפה זה אותו דבר. כי זה גם נקרא שהוא תופס אותו. צריך להיות דווקא על הראש, לכן אמרתי לו על הראש. אתה כך עושה? ביד, אם כן הנה של ראייה מיוחה שכולם הולכים ביד. אז הוא אומר שאפילו שלא יקנה על ידי דבר אחר, יקנה על ידי מה שתופס את זה ביד. הוא שואל, הנה גמרא בסוכה מפורשת דף מבית עמוד בית. כולם אם היה סוכות חל בשבת, מה עושים לך מצלח? כשהיה בית המקדש קיים, שיבנה ויקונה ממהרה ויאמנו אמן ואמן. מה היו עושים כולם? היו לוקחים את הלולבים להר הבית. להר הבית הריבה. מלפני שבת. ומה היו אומרים? כל מי שיגיע הלולב שתגיע לו במתנה. איך הם קנו את הלולב במתנה והר הבית? איך קנו? הרי כאן כסף קונה, איך קנו? הרנדו, לא תומנדו. אלא ודאי מדין ידו. ואיפה הם היו? בהר הבית. הר הבית זה כמו של רבים. ואבל בכן הם קנו. אתה רואה שלקחת ביד זה כאלה קניין. אז מה זאת תהיה ראייה נגד ההפקר? כי שם כולם היו מתייאשים. אז בשביל מה הם היו צריכים להקנות אחד השני? אבל למה היו מתייאשים? למה היו מתייאשים? כי לוקח את זה מישהו אחר. מאיפה אני אמצא את זה עוד פעם? לא, אבל אולי ימצא. אולי ימצא במקום ש... אני שמתי לי לב ששמתי. למה מלמדים אותם להקנות? קשה שיש סדר גדול. וקשה, ופשוט מישהו אחר ייקח אותו ולא ימצא. אז אם האחר כבר לקח את זה, הוא כבר התייאש. אם כבר התייאש, קנה. אז בשביל מה צריכים ללמד? טענה טובה. יש טענה לזה. אומר הרב פעמים, מן הפשט הפשוט הוא שכל מי ששם שם את הלולב שלו, הוא לא חושב... ואם הוא אדם סביר, הוא לא יחשוב שיגיע אליו הלולב בחזרה. אם כן היה ייאוש, אם היה ייאוש או הפקר, אז אם כן כל מי שזכה, זכה מלין ייאוש. אבל זה כולם, לא רק אחד. עוד יותר טוב. טוב, אז אם קודם כל טוענים שאם כן יוצא, שליועיל מדין עוד קניין נוסף, זה נקרא כמו קניין חצרו, מה שנמצא בידו, וזה מה שהמשנה ברורה העתיק. כן? מבדיל בין משיכה לקחת אותו ביד. המשיכה גם כן קונים אותו ביד, לא? משיכה צריכים לקחת אותו ביד. לא, לא, זה... משיכה לפה מושך, למה? מה, יש לך מפורש? נוטב, הגבעה קונה, משיכה לא קונה בכל מקום. למה? כיוון שהגבעה זה ביד. משיכה זה רק למשוך אותו. אז זהו נחשב. משיכה אפשר להגיד לו שירוש... משיכה למשל לא קונה ברשות הרבים. מה יש עם השחת? והיא לא הגבעה, קונה בשטרבים. למה יש הבדל חסרח בין הגבעה למשיכה, וזה קונה בשטרבים, וזה לא קונה בשטרבים? מה שאמרנו קודם, זה קצת ביד שלך, זה כאילו שלך לגמרי, אין לך למי לדבר. לא ידעו דקי. נגיד למשיכה. עכשיו, בא אחד מגדולי הפוסקים ואומר עוד קניין נוסף. אז כבר יש לנו כבר שלושה קניינים. דוד ודיין, תגיד לנו את השלושה קניינים. א', טוב, יש לנו חצר,
לא להתחיל מהסוף, להתחיל מההתחלה. שנות בה. לא להתחיל מההתחלה. משיכה מינים של שקה? להתחיל מההתחלה. תפיסה. קודם כל שקניין דרבנן מועיל מדאורייתא. אה, טוב. זה דבר ראשון. כן. אז מילה קניין לא מועיל. קניין שני. שקניין דרבנן מועיל דאורייתא. זה ראשון. שני. שיש... לא, מה שאמרתי מקודם, לא? כל מה... משיכה. זה לא חשוב מה אמרת קודם, עכשיו נגיד מחדש. משיכה. אז קניין דרבנן מועיל מדאורייתא, קניין שני. משיכה. משיכה. שמשיכה מועילה מהתורה. מועילה, כן. קניין שלישי. הגבה. יד. מה שנמצא ביד שלו, הרי זה נחשב כאילו נמצא בחצרו, או מדין הגבה, או מדין קיין חצר. כן? וזה מביא אותו משנה מעולה, אני כאן לא מבין כבר את המשנה מעולה. הוא לא אמר כל שיקר. מה הוא בכלל מזהיר את העולם? הרי אדם נורמלי לוקח את הלולה ביד, לא בצורה אחרת. אם כן זה כבר ביד, הוא כבר קנה אותו, מה הבעיה? אולי הוא לא צריך לחשוב שהוא קונה. העולם לא רגיל לחשוב שהוא קונה, הוא חושב שהוא קנה בחול של הכסף. אבל מועיל, רק אם לא חושב הפוך, מועיל הקניין. לא פשוט. לא פשוט בכלל. מה, אז אתה עכשיו קנית את כל הדברים שמצאים מידך, ויש לא חשבת סתם. לא היה ולא נברא. צריך להיות שיהיה מחשבה לקנות, אם לא מה פתאום שתקנה. אז חז"ל תקנו דלת אמות שאדם קונה אותה בכל מקום. אז עכשיו אתה קנית את עזרא, אני העבד שלך, וגם את האח שלך הקטן, איך קוראים לו? משה. משה, גם אותו קנית אותו עבד, כי כולם העבדים שלך עכשיו נהיו. לא חשבת הפוך, נכון? זה לא הפקר. חשבת לא לקנות? זה לא הפקר. לא, הוא אומר שהמצב מוכיח שקנה. אתה יודע שאני עניתי לו. אם השני זה עדיין בשביתו של השני, זה שלו. אם אתה אומר הפקר, הלכת לצד אחר. אנחנו מדברים עכשיו שאין הפקר ואין ייעוד. אז הוא אומר לי שהוא קונה. אז אמרתי, אז כל אדם שהולך ברחוב, אז הוא קונה את כל מה שיש שם. זה לא ככה, צריך להיות שיהיה רצון. מהמשנה אולי משמע דווקא חצר, לא? לא, חשוב הפוך ככה. בביתו, במדין ידו, בדיוק בביתו. אה, זה הכוונה? זה אותו דבר, ההפך ידו יותר חשוב. זה משהו עם תענוג, ידו יותר חשוב. אז הוא אמר כאילו רצה לחדש אפילו ככה, זה מה חצר? כל שכן בידו? כן. לא שלא יביאו לשמוע. לא שקנתם, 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 אחד שנפל על הדברים, מה הדין שלו? לא קנה. אין לו... כי הוא גילה דעתו שהוא לא רוצה לקנות ברלמות. הגמרא אומרת. לא, אבל מה גילה דעתו? עכשיו הוא רוצה, הוא רוצה לקנות. לא תפס. זה הכל, רק מה, באיזה קניין? הוא חשב שעל זה שנפילה כאן, אין לו בדבר אחר. אז גם פה, כל אחד שקונה מה הוא גילה דעתו, מה הוא רוצה לקנות? בקניין כסף. אז כולם מה חושבים? מה אתה חשבת עד שלא למדת אתמול והיום? מה חשבת כשקונה אצלו? במה אתה קונה? כסף. בקניין כסף, וכסף לא שילמת. לפי הדין זה לא קנית. אז מה מועיל שהוא הביא את זה לשוקו? אז כל הקניינים האחרים לא יועילו. אז באמת צריכים להודיע ברבים, שאחר כך צריך להודיע ברבים שהוא קונה קניין אחר. כי באמת כולם, הם יגידו, אתה חשבת על דעת כסף. כמו שכמו אומרת, בנפילה הוא חשב למי קנה ולא בקניין דלת אמות, גם פה יוצא אותו דבר. אבל אולי מקניין דלת אמות אין ראיה. למה, חמי יואל? קניין דלת אמות זה קניין דרבנן, שעשו לטובתו. לא ניחלי בדי, זה קניין דרבנן. אולי בקניין דאורייתא יש יותר, אבל אני מסתבר שזה אותו דבר. למשל לגבי הקנאה לגוי את החמץ, איך אנחנו מקנים לו? עזרא, תגיד את כל השבע הקניינים שאנחנו עושים לגוי. אחד. שבע קניינים, תגיד אותם אחר כך. נו. הגוי מגיבה את כל החמץ לסופר. אין לך מה לעשות, אם זה היה הגבה, אני אדבר. קניין סודר. כן. למה אתה מתחיל מהסוף? שמה שואלים, הרי קניין ממשי ממשי, אין לנו שום אחד ברור שהוא מועיל מהתורה. אז למה זה מועיל? קניין דרבנן מועיל דאורייתא. מה נעשה לכל מי שסובב כאן דבר לא מועיל דאורייתא? אז מה הם מתרצים? אומרים בחמץ, בגלל שכל אחד רוצה להסתלק ממנו, אז כולם מודים שזה מועיל. הוא מביא את זה מעניין את הסברה הזאת גם כן. עכשיו, כי אדם רוצה להתפטר מהחמץ, אז אפילו קניינים פשוטים מועילים גם כן.
יש לנו עוד קניין אחד, והוא קניין שכאן בעניין הזה של האתרוג, יש לנו קניין סיתומתם. מה זה קניין סיתומתם? זה מה שאנשים רגילים לקנות. כיוון שבאמת בפועל זה על ידי משיכה, זה נחשב... כל קניין דרבנן, אחד רוצה להגיד כך, מה זה קניין סיתומתם? קניין סיתומתם זה פירושו קניין שנהגו בו הסוחרים. כל מדינה, מדינה שנהגו לקנות, אז זה מועיל הקניין הזה. אז אומרים, ברגע שרבנן תקנו איזה סוג מסוים של קניין, נגיד משיכה, תגיד זה קניין דרבנן, אבל שזה יועיל מדין קניין סיתומתם. כי אחרי שרבנן תקנו, זה כבר נהיה נורמלי, זה כבר נהיה רגיל. אם זה היה נורמלי, נהיה רגיל, אז שיועיל מדין קניין דרבנן. הבנתם? אז כן, בואו נסכם עכשיו את כל הדברים, מספיק לנו עד כאן. לכאורה יש מקום להקל גם במצה וגם באתרוג, שאפילו משלמים, ודאי שמי שישלם קודם תבוא עליו ברכה, אבל מי שישלם אחר כך גם כן תבוא עליו ברכה, אלא הראשון שתי ברכות וזה רק ברכה אחת. ולמה? כי יש לנו כמה ספקות. מה עם הספקות כולם ביחד, חמליהו? תגיד, תתחיל עם כולם. הראשון? ספק אם זה קניין דרבנן, מועיל מדאורייתא, שי? ספק זה, אם באמת משיכה זה מועיל מהתורה, כמו שאמרנו, שיטת רש"י, המאירי והרידווה וכו'. שלוש? שלוש. משהו, לוקח ביד. ייאוש. כמו גן חצר, אולי זה ייאוש והפקר, כמו תיאש והפקר, והאחרון? קניין סיתומתא. מאחר ויש לנו חמישה ספקות, יש לנו מקום להגיד שגם מי שיקנה באופן הזה תבוא עליו ברכה, רק מי שישלם קודם תבוא עליו. מה שרה אומר זה אפילו שלא הביא את זה לחצר. אפילו שלא הביא את זה לבית תומש. En la misma de Shiluaja, que los huevitos, también el conen es Ahora, en la misma de Shiluah Haken, los huevitos hay que levantarlos, hay que hacer agua y adquirirlos. Hay que espantar a la paloma. Y luego agarrar los huevitos y no debe uno de adquirirlos. Porque comer eso sin adquirir. צריך לאכול את זה. אם אתה יכול לאכול בלי להתקריא, תאכל. אבל זה הפקר. אם יש מישהו, אז אסור לעשות בשבילך הקן, כי יקרה צריך דווקא של הפקר. לכן זה, אם הם מקננים בחצרות הבתיים, אז אתה קונה אותם. אתה קונה, אז אתה לא יכול בכלל לעשות את זה. עכשיו תראו טוב. אתמול דיברנו איך רבנן באו ועקרו קניין דאורייתא של כסף. אמרו, כסף לא יועיל. איך אתם עוקרים קניין של התורה? אתה עובר, לא תגזול. בכל קניין דרבנן מועיל לדאורייתא, לכאורה איך הם מועיל? זה למעשה, אתה עובר, לא תגזול, כי מהתורה לא קנית. אז מה שנמצא אצלך זה בלי קניין, אם כן, אתה גזלן. מישהו הבין? אז על זה, חם שוקרון, לקחת אתרוג, לא שילמת. מדרבנן זה מועיל הקניין, מדאורייתא לא מועיל. אתה גזלן מהתורה. מהתורה אתה גזלן, הבנת בערך. כן. אז על זה אני חושב שצריך לתראה את התירוץ המפורסם של אחיו של קצות החושן. מה הדין בבריא ושמע? מה ההלכה בריא ושמע חמיצה קטן? לאו בריא עדיף. אלא הולכים בתא המוחזק. סיעי בריא ושמע, לאו בריא עדיף. כן, זה סיר, פרמוס זה סיר לכם פלו. אבי דיסא החם שוקרון. וסטי דה בעמי דיאס מיל דולורס. חמוס ושוקרון דיסא ג'ונו וקורקל. הוא עושה כסי או עושה כנו. אולי דבה, אולי לא דבה. וסטי סיגורו כסי. אל כדיסא חם שוקרון? שמע. מה? שמע. וסטי נו יש את הסיגורו. הוא עושה כסי דבה, הוא עושה לא דבה. כאיזה הלכה? דה חם שוקרון, נו דבה דפגר אייבי. נדה.
אפילו לא על המיטה. אתה מבין? אבל אתה פולקה. פולקה זה סי. דה אל מוחזק. ואי בינו את אלה פרויבה. זאת אומרת, דה דיחו. סין פרויבה, לא פה יש סקר, דה חמש שקום. אה, אחד בכל מיס נותן את דודה. דודה, דודה, אבל נותן את סיגור גדל. סין נותן את סיגור גדל, לא נסתפקה. אסת בריא ושמה? לב בריא עדיף. אז זה הלכה בריא ושמה, לב בריא עדיף, כי הוא מוחזק. הבנתם טוב? זו היה לך. זה שהוא מוחזק, אבל אם לא בריא ושמה בריא עדיף. כן, בטח. אז הוא לב בריא עדיף. עכשיו, בבינו אחיו של הקצודה שואל, מה זה פה? אבי נותן את דודה, סיגורוס דה אל. אל תראה דודה, אל תראה דודה, יש לו ספק לא תגזול. לא תגזול, איסור דאורייתא. ספק דאורייתא, מה הדין אחר... לחומרה. לחומרה מהתורה מדרבנן. לא, לחומרה מהתורה מדרבנן. מחלוקת. עוסקים לחומרה דרבנן. לפי הרשב"א, ספק דאורייתא לחומרה מהתורה. אם כן, הוא עובר איסור דאורייתא. ולפי הרמב"ם, זה חומרה מדרבנן. אז הוא עובר איסור דרבנן. למה אם אני אתן לאבי אין לי בעיה? אבי אומר בריא. ואבי נותן את דודה, אבי עשתה סיגורו דה אסדל. הפרובלמה זה כנס דה... כן, לא שם שידה או לא. אולי הוא לדרון. סייר השמה ושמה. לא היה פרובלמה. אין לו פה דה דר לו, פה כסיבה דר האל. אני יכול לרסיב, היה סגזלן. אין בטל אל הפרובלמה. תבין אל שמה. ברגע שמו סאל, אל תהנה הפרובלמה, ברגע סאל, לא מתאים, יא, פסאבו, כן, תהנה, תהנה. אבל הקים, בריא ושמה, אסי תהנה מוסברלמה, פוקד אל עושה תהנה דודה, אינו תהנה דודה, אז פרה אין מה אין גמרה פרובלמה, עושה תהנה פרובלמה, פוקד לא פגע, פנו עבור, איסור דאורייתא. הבנתם? עושה דובר, איסור לא תגזור דאורייתא. אז הוא אומר עכשיו, אותה שאלה יש על כל קניין דרבנן, איך יועיל מהתורה? אבל מהתורה הוא לא קנה. אז אם מהתורה הוא לא קנה, אז האתרוג של מי? איך אני יכול? של המוכר, כי הוא לא שילם לו. מהתורה הוא לא קנה. אם כן אתה, יש לך את האתרוג ביד, אתה אומר לו, תגזור. מהתורה לא קנית, מה אתה משתמש דבר שלא קנית אותו? זה אפשר לתרץ יותר בקלות ולהגיד שהוא נתן לו רשות. הרי הוא נתן לו את האתרוג, על דעת שישלם לו אחר כך, אז אין לו תגדול, כי הוא נתן לו רשות. מה הדין, הוא נודע פרמיסו על אותו פרעוסה, לא נאי, כל הזמן. עונה, הרבי שמעון שקופ עונה לשאלה הזאת כך. הוא אומר, יש כלל יסודי. אנחנו מתחילים לא תגזול, רק אחרי חושב משפט. חם יצחק הסביר, הכוונה. קודם כל צריך לדעת מה הדין עם חושב משפט. אל תיכנס עם ייסורים. בחושב משפט, בריא ושמה, מה הדין? לא בריא הדין. הולכים אחרי המוחזק. כי אנחנו לא רוצים להוציא מבן אדם בלי ראיה. אחרי שפסקנו שזה ששוקול מצד ההלכה, מה שעוברים על לא תגזול, זה לא אם הדבר שלך או לא שלך. אלא אתה עובר על לא תגזול, אם על פי דיני חושב משפט, הוא שלך או לא שלך. אפילו הוא לא שלך, אבל מי חושב משפט הוא שלך, אז הם לא עוברים על לא תגזול. אז מי שמוחזק... ולהפך, אם הוא שלך, ועל פי חושב משפט הוא לא שלך, אתה עובר לא תגזול. למשל, בוא נגיד דוגמה במקרה שלנו. בוא נגיד שהאמת, אליהו הנביא יודע שמה? שזה באמת של אבי. מה ההלכה? אם שוקלו ייקח את זה, זה שלו. הוא לא עובר לא תגזול. אפילו אם באמת זה של אבי. וההפך, אם אבי ייקח את זה, עובר לא תגזול. אה, זה שלו. לא, לפי חושב משפט, אצל מי צריכים להשאיר את זה? אצל שוקול. ממילא יוצא שמה היה הדין? אצל המוחזק. ממילא יוצא שאתה אם תחזיק בו, לא תעבור לו תגזול. ממילא יחזיק בו, יעבור לו תגזול. מי הבין? הבנתם את העניין? דוד ודאי, הבנת? לא. תודה. קצת מבולבל. אז חבר'ה, זה חביוי, יסביר לכולם את העניין הזה. שלא תגזול. מה אתה חושב? יש לו חסר.
después que Jajamim dijeron que la halajá ya bien, ese dinero se convierte en la persona. Y a Filu que si según la verdad no era de él, nosotros nos importa y ese dinero como Jajamim. Ya tiene que pagar como dijimos. No, tiene que se quedar. Se queda con él, porque él es Shema. Él es tal vez, él no sabe, puede estar dulvida, Jamim dejaron la plata con él. Entonces ya que Jamim dejaron la plata con él, se queda con él y él no es considerado ladrón, porque Jamim le dieron la plata. Ahora, si va, viene Eibi y quiere agarrar esta plata y agarra, él está pasando por Lotixol. אז זה המקרה שלנו פה, זה הנקודה שיש לנו פה. עכשיו, איך רבנן, שאלנו אתמול, איך רבנן באים ועוקרים דבר ממה? מן התורה אומרת כסף קונה, באים כסף לא קונה. בשבע אל תעשה. איך יש לנו כוח לעשות את זה? אז הבאנו כמה דוגמאות, חפלוס, אגואלס, אליאס לוי הקטן, דרמי חפלו, זה חכמים, כיתרון מצווה דל התורה. חפלו המס פעמוסו. תקיעת שופר בראש השנה דקיון שבת. התורה אומרת לתקוע. מה רבנן אמרו? לא לתקוע. איך אומרים את זה? התשובה היא, רבנן תיאנה פוארסה בשב ואל תעשה לעקור מצווה של התורה. מי הבין? לרבנן תיאנה פוארסה בשב ואל תעשה לעקור דבר מן התורה. אותו אחמפלו. לולב ביום ראשון, זה מצווה מהתורה. מה רבנן אמרו? שלא לקחת, לשבת. איך רבנן אומרים? התורה אומרת, לקחתם לכם. רבנן אומרים, לא תיקח. מה זה? מה התשובה? בשב ואל תעשה, יש רבנן כוח לעקור דבר מהתורה. אבל לא דאורייתא הם לא יכולים לעקור. בשום מקרה לא עוברים. אז שואלים העולם, איך אתה אומר שלא עוברים? הרי כתוב בתורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. יסוד הוריתא, להגיד שם שמיים ככה. ואיך רבנן באו ותקנו ברכות? כל הברכות זה דרבנן. ברגע שתקנו ברכות, אתה אומר שם השם. הם לא יכולים להגיד, וקום מעשה, תגיד, מה תגיד? אני אסור להגיד שם השם סתם. אז התורה אמרה שלא להגיד, באים ואומרים תגיד, אתם לא יכולים להגיד. ברכת המזון זה דאורייתא, זה בסדר, ואחד עוד לא ברכת. וכאן זה כן, אבל בכל דבר רבנן, איך הם יכולים ללכת לעקור, וקום ועשה מצד הרבנן. אבל לאותו דבר השם זה נקרא לשם. דוד המלך אמר, ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. איך הוא אומר? שם השם. אבל התשובה היא, כתוב לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. מי יחליט מה זה לשווא? סור לו, חמין. מי יגיד? מי יגיד מה זה לשווא? אתה תגיד, כל אחד יחלום בלילה? לבד. חמשוקרון, איך? לבד, השם לבד, יעדו. לשווא, מי שמחליט, אם זה לשווא או לא, זה חכמים. אין פה זה דיסיר, דיסידיר? מה זה לשווא, זה לשווא, אם כן. באו רבנן ואמרו, תגיד ברכה. לפי דעתם, זה לא לשווא. אם זה לא לשווא, לא עברת שום איסור. אין שום דבר, לא עקרת כלום. הבנתם טוב? זה לכן, זה לכן לא שם, זה ככה. איפה יש לנו בעיה חמורה? בשנה הבאה בעזרת השם, בשמיטה. איך זה בשמיטה? לפי התורה... מה קורה? השמיטה משמטת. או עכשיו יאמן מי שאומר דרבנן. אז מה קורה לשמיטה? חם שוקרון נתן פרסטמו החמיכוי. מגיע סוף שנת השמיטה. מה, לפי התורה הוא צריך לשלם כי אין שמיטה בזמן הזה. לפי מי שסובר כך, לפי התורה. בא דרבנן אומרים, לא, כן חל שמיטה. אז מיכוי לא צריך לשלם. הרבנן אמרו שכן, השמיטה משמטת. רגע אחד, אתה גזלן. זהו. באמת הכסף שייך לו, אתה חייב לשלם לו. איך רבנן עקרו מצוות לא תגזול את של התורה? זו השאלה של הגמרא בגיטין, דף ל"ז עמוד ב'. איך? אתה גזלן, איך אתה לא משלם לו?
מהתורה זה באמת חייב לשלם לו. באים רבנו אומרים, אל תשלם. אתה לא משלם לו מה עשית? גנבת. וגנבת אותו, אתה לא משלם לו. יותר גרוע יהיה הפוך. מהתורה משמטת. כן, באים רבנו אומרים, אתה חייב לשלם. אני חייב לשלם לו? למה אני חייב לשלם לו? אני אומר, הוא נותן לו כסף, הוא לוקח כסף בידיים, וזה לא תגזול. כי מהתורה אני לא חייב לו. הבנתם את הבעיה? מי יכול להגיד לנו תירוץ? זה הגמרא מתרצת. זה הגמרא, הפקר ודין הפקר. בדיני ממונות אין לנו בעיה. אפשר לעקור את הדבר. איך? רבנן מפקיר את הממון שלך. הביאו ראיה מפסוקים שאפשר להפקיר. לכן אתה יכול לעקור. רק בדיני ממונות. זה גם בקיאן דרבן, מועיד אורייתא, זה אותו דבר. הבנתם? טוב, גמרנו את הנושא הזה, עכשיו... נעבור לתהילים שלנו. בספרדית בבקשה. בספרדית בסדר. יש, איזה פרק אנחנו? איזה פרק אנחנו? חב ג' מה? חב ג' חב ד' חב ד' אתמול חב ג' אומר הפסוק מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קדשו כן, דיחו על הפסוק, כן, שוב אל הר הבית, זה הר השם, ומי יקום במקום קודשו, ובמקדש ובעזרה, זה הפסוק. כ"ד, הרב? אז פרק כ"ד, פסוק ג'. פרק כ"ד, פסוק ג', זה אסס פסוק. לא יודע, זה אי, זה אסס כדאי אי. מונדו תנה און אספיקציון פמוסו, כס, וסוביר. En la montaña de Arabait hay muchos después de subir. Como uno de subir a niveles altos, pido más ser cabana en la tefilá, con lágrimas, con cabana cada palabra, en Shem Hashem, allá, bobe, vie, vegadona col, y eloquim, taquiba, la tojot colam, todas las filas. A ver, este para subir es subir. Mía, leve a la ciudad. Es mucho, mucho, mucho personal. O una persona a veces va a estudiar la Torah 12 horas en un día. ¿Aber cuántas veces él puede aguantar? Ah, un año, dos años después, dos años. Mi Yakum y Yukon Kocho. ¿Qué es Yakum? Si es Shama, estable. Si es Kabua Shama, זה כבר otra cosa. זה otro tipo. זה mayoría no film. Que la sota va, una cosa. Grande, muy fácil. La cosa es, queda con este. Mantenerse. Dios con las manos, este es difícil. Hay muchas personas, todo el mundo pregunta, ¿qué es más difícil? Jajam Tzalach, ¿qué es más difícil? ¿De vivir con Kiddush Hashem o morir en Kiddush Hashem? No. Vivir, porque es vivir todo el tiempo, no. Morir es un momento. Morir, una vez morir, Shalom. Terminó. Y como... No hay problema, no hay nada de entrar ahí, Gan Eden, a lugares de a mejores de Shalom Akolisei. Muy fácil y muy bonito. Vivir es 24 horas. Vale. ¿Ma? Vivir es 24 horas. Deo vivir con todos los años está muy difícil de vivir con este. ¿Qué? Entonces, con mi Ale Be'ar Hashem, con mi Yacob, con Cocho. יקום יש אותו טיפו. אסתה לספיקציון הפמוסו דה מונדו. כמו רבי שי בן לוי. אלה טרגה לידן. פרו פרה כדר ההיא, אלה בריקו. שלום, חזק וברוך. קריה סקר לו. סלמנטה דה נון כאן אבי דה נוח ורוע ואיסו התרס כדו. פרסינו אלה עשים וסקר לו. הוא פה דה נטרל פה, נסתה סליר. Entonces ahí no está prueba. Ahorita yo explico otra forma. אני חושב, יש לי חשד, אני באמת מצטער קצת על העניין, אבל יש לי חשד שאולי אני צודק. לא יודעת את הבעיה שלי? יש לי קצת חשד. שזה פירוש אחר. כולם אהבו את הפירוש הראשון, תוס מונדו לגוסטה פרימר פרספיקציון, פירוש זאת תנגו סוספציה פוזסר דל האוטו אסטה קורקט. מי יעלה בהר השם?
hay muchas personas que molin ba Hashem וכדה אסתבלה. פורחמבלו, הוא בא לתפילה בנץ, הוא יבוא אל בבני על תפילה בנץ. ואותרו, הוא יהיה ירא שמיים. הולך ברחוב, לא מסתכל שום דבר שלא צריך להסתכל. לא עובר כל זמן תבר. יש, הרבה. או סטודיה תורה, יושב ולומד תורה, לומד הכל. או... או לא משחק פוטבול בשבת. זה לא פשוט. בנימין, חמיניומי זה קל? אסור לספרדים. לספרדים זה לא פשוט, נכון? וזה דיפיסי, מה אתה עושה בשבת? כעסת דספויד וסטי צודיות כבר סייטה אוכס. או כתור סיוחד לגמרה, מה אתה עושה דספויד? נו חמזה, מה עושים דספויד כתור סיוחד לסודיית לשבת? קצת מוסר. למה קצת מוסר? עדיפים. אוכלים בוטו. סודיות דספויד, גמרת כל מסירת ישרים, מה אתה עושה עכשיו? כעסת דספויד חמזה. פוקיטו פוטבול, לא? זה אומרים לך, צריך. זה, הוא יושב, הוא לומד. פוקיטו פוטבול, לא. אבל הוא לא משחק פוטבול, הוא בסדר. זה לפי דעתי, יש הרבה. המז'וריה שלא צריך לאוסוס חרדים, סטאס. אבל איונה קוסה קיסקיטו, מי יקום? מה זה מי יקום? הנה, חמיצחק, תראה לכולם. עכשיו אתה יושב, יקום. מה קרה? יקום, יקום, יראה לכולם איך קם. מה זה? קודם היית יושב, עכשיו קמת. יושב זה אסטבלה. הוא לא קם. יש מולימנטו, יש סטאבלה. אבל אתה קם, מרק אסטאט קטו. אתה עוד עולה, קם. זה כבר דיפיסי. למה? אה, דיפיסיינטי. אני, ג'וט, מקיים בנפשי איזו עשיר, אשמח בחלקו. אה, דיפיסיינטי. ג'ו וניר התפילה, ג'ו וניר, נו, סטודיה תורה דספויס, ג'ו וביטל הקלאסה, ג'ו סטודיה תורה, מה? אבל לקום, יושב! אני יושב, אני ממשיך בישיבה. בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, יושב. לא, לקום, זה כבר... כמובסה. זה מובסה, קביאר ומס, יקום, זה כבר מעטי. אחרי שסתיימנו בטוב, בניבל אלטו, עוד יקום, דוד הקרמי. יקום זה דפיסי. מה זה יקום? זה חסידות? מלשון לקום, להתעורר, כמו להתעורר. גם בבוקר, נכון? לא לשבת. רוב העולם, אחרי שהגיע ניבל אלטו, הוא נקוסם שביל. לא תאמינו. שלא עולה, נעולה. אני ראיתי... לא, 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 לא זה. זה משהו אחר. לא, יקום משהו אחר. יש לו מקום, הוא קם. הוא לא... סתם לי. מה קורה? ברוב הארצות, מוצו פאיסס, כג'וי סטובה, אין ארגנטינה פה, הולכם פלו, כואנדו איזה זמן אין לתשובה? אין הנשיא. ואז הם פסארון קרון תלמוד תורה, חרדי. איזוס פואס, ישיבה קטנה. איזוס פואס, ישיבה גדולה. איזוס פואס, כולל. איזוס פואס, סמינר. בית ספר, סקואלה, תודוס, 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 רבי. תודוס, בודס, אסטנסה פרדוס. קייס מס, אין הווקסיונס, כשרות 100%, ווקסיונס סולמנט עיר הלוגרס ספציאלס, פרקטרן מניין, לא סולמנט מניין, תודוס תיני. קיקל סיר, סולמנט עיר לוגרס צניעות, אי בסס מכור סין מניין וצנוע, וכל מניין ולא צנוע. יותר טוב. סין מניין וצנוע, מאשר לא צנוע ומניין. זה יותר טוב. יותר טוב. בחופש. לא קבוע. זה יכול. זה עושים את הכל. כשהגיעו לטופה, מה עכשיו? כי הוריד המס. ספר למס. הוא לא מס. כן, כן. הוריד הכי. לשבת. כדאי. אפילו לא יודעים. יושבים, לא יודעים. אבל לא עולים. לא יודעים. לא יושבים. יושבים, לומדים, מתפללים, הכל. זה מי יעלה בהר השם. הוא עלה. עכשיו כבר במקום, לא זה. לפעמים קצת רבים עם המחלקות, כמו תמיד, וזהו. הרב, מי יקום במקום קודשה? אתה במקום קודשה ואתה קם. הנה, כמו שחם יצחק, אתה קם קודם, ראית חיה, היה כזה יושב ככה נמוך פתאום, קם. אבל הרב, לא שייך שאדם יהיה באותו זמן. יש, שייך. כל הזמן. בערוב האנשים, זה החסידים.
הוא יש לו את החסידות שלו, יש לו את הרבי שלו, תן את הרבי, תן את הודות. הוא קורא, אסתאי נורמל, אסתאבלי, הרוב שאולן זה ככה, אסתאבלי, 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 הוא ממשיך, נורמל, הזקן שלו יפה, הכל טוב ויפה. אין לו, לא חסר לו כלום. לא, מי יעלה להר השם? הוא מי יקום במקום קודשו. שבריבה לא יושב, אלא הוא קם. זה דבר חדש. הוא לא ירד. המשוריה של מונדו זה ככה. שאלה, מה עושים? Pero la vida es como una escalera eléctrica, pero al revés. Una escalera eléctrica que uno quiere subir, tiene que hacer mucho esfuerzo. Pero si uno para, uno baja de nivel. Entonces uno tiene algunos, que todo el tiempo no, estar... No, hay algunos no... No cae. No sube más, pero no cae. No es algunos, la mayoría. ¿Cuándo quedó todos? ¿Qué hay más? No hay más, no hay más. Ya, hasta más. רק מקום אחד, נקי מס, אני לא מכיר מס. אמרו לי כל כוס הקי מס, זה לחדש בתורה. זה הוא לי כל כי אי. אי מס, קי מס, מה זה עשית? זה המס. הנחת תפילין, עשית את זה, מה אתה רוצה יותר ממני? מה אני יכול לעשות את זה? כפה לי עשה מס, כן, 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 מי? לא אי מס. אז זה אומר לך, מי יקום? שהוא לא יושב סתם לב, הוא קם, הוא לא יושב, הוא קם. כנראה כל הזמן יש יותר. עכשיו, רגע, אני רוצה לגמור בדבר אחד, סיפור אחד מזעזע. לחדש, או ההבנה, יותר ההבנה, יותר להבין. כבר הצגת משהו. להבין זה גם נקרא, לא, יותר נדבק בקדוש ברוך הוא, לא הרב. כמה שמבינים יותר, יותר קרובים עליו, לא? מה? כמה שיותר מבינים, יותר קרובים עליו גם, לא? ההבנה גם. אבל לקום לזה, זה מה שראו. רגע, אני ג'וקר אוריד את השיא רפידו. כן, תשמעו דבר. באלקוט שמעוני אומר ככה, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לפה שמיים, בשר חסידיך לחייתו הארץ. הוא אומר, וכי חסידים הם? מה, את החסידים לוקחים את הבשר שלהם בשביל הבהמות? בשביל העבריות שאוכלו אותם? הרי הוא אומר, חולה, אומר את העבירות שעשו, הוא אומר, כיוון שהדין נעשה בהם, נעשו חסידים. אומר, והיה עם בינקות הרשע, הוא כתיב נקלחיך לעיניך. כשהוא קבל את העונש שלו, באנשים שמתו למשל, אם רק כשהמותו בשמע ישראל, גמרנו, נחשבים חסידים. אז הוא אומר, כן, לא שהם חסידים ממש, הרי חייבים דינה, חייבים מיטה. אלא כיוון שקיבלו את העונש, נהפכים להיות חסידים. כן? אמר לו, הרוגי לוד, אין יכולים לעמוד שתתה. הם היו אנשים רגילים, רק הרגו אותם בגלל שהיו יהודים. יש להם תנא לוגר ספציאל גנדן, לא בשביל זה רציתי. אומר, מגיד מישלי כותב, אם היינו שם מהבית יוסף אומר, אומר, מי שנשרף על קדושת השם, יש לו איזה היכל גבוה. מה הדבר מעניין? עכשיו, מה שהפלא הוא פה, אם קשה לי איזו שאלה, שבאמת אני הייתי קצת צריך עיון, מצאתי פה את התשובה. אומר, למה הכי הרבה מתים על קידוש השם דווקא בפסח? אומר, עשו סטטיסטיקה, מילס מילס יהודים, מתי מתו? בפסח. למה פסח? היה העלילה של הדם, דלוס קריסטיאנוס על המסעל, שאומרים שאנחנו לוקחים דם בשביל לשים המצות. פסח. והם יודעים יפה מאוד שאנחנו מולכים את הבשר כדי שלא יהיה דם, ואנחנו ניקח דם עכשיו שעשים שם, איפה המסכת? אבל מה, דווקא עלילת הדם עוד הצליחה, והרגו, הרגו, הרגו, הרגו בסוריה, עליו השלום בדמשק, אז הם עלילו שלקחו דם ושמו מצות, והוא לא רצה לגלות. הוא אמר, ועשו לו איסורים קשים, ועשו לו צרות צרות, הוא עמד בתוקף. הוא לא גילה, הוא לא דיבר מילה. מה אתה לגלות מי היהודים של הקהילה שמשתתפים בעניין, שהיו בתוך העניין הזה. והוא, היה שם איזה בעיה, לא שלא היה בעיה. אבל אז הוא לא גילה כלום, לא רוצה להגיד מילה אחת. מה, הם עינו אותו, ואיזה עינויים של הסורים, ודורים עכשיו מה שהסורים עושים. הם לא פשוטים. והם, הוא לא אמר. לכן כשקרא את המוסר הזה שהיה בדיל, בניו יורק, כשהיה למסר את הרבנים והכל, אז הם היו אומרים, איך יכול להיות? בסוריה, רבן טבי, לא מסר את נפשו עם כל העניינים הגדולים, וזה אף אחד לא עשה לו עינויים במסר. אבל האמת היא שגם הוא היה לו עינויים. כי אם הוא לא היה מוסר, הם נכנסים לבית סוהר 70 שנה.
היה לו קוונטה של בצוהר, 70 אינס. מה היה בדיוק? ולכן, לא, יותר טוב לא לדעתי. יותר בריא ולדעתי. עכשיו, היה שתי אנשים, רבי יהושע וחיים ורייצל, שהרגו אותם בפסח. אז כתוב איזה סיפור מזעזע, זה אונה היסטוריה טרמנדה. כשהוא לקחו תומרו נעדות פרה מוריר, רבי יהושע הלך לדיחו אל הרמנו דאב. אני לא יודע למה כל כך הרבה דם יהודי סטן פרדר, נעם ישראל, דווקא באיזה? בחג הפסח. הרי היה כזו מוכר לנו ניסים ונפלאות בחג הפסח. זה חג של ניסים ונפלאות, לא חג של למות. יפורקי דווקא בפסח מתו, קווה מתו בפסח, חגו אותם בפסח. אתה יודע את התשובה לך, מצחק? גם במותת חושך, כן, זה משהו אחר, זה הרשעים. כאן דברים הצדיקים מתו. אז הוא אומר, כתוב ככה, תראו את הפסוק בויקרא, פרק הבית, פסוק למד בית. ונקדשתי בתוך בני ישראל וכו', המוציא אתכם מארץ מצרים. אומר בתורת כהנים, ג'וס הקוד חיפטו קון קודיסיון, שתמסרו עצמכם לקדש את שמי. הוצאתי אתכם מארץ מצרים כדי שתמסרו עצמכם לקדש את שמי. זה התנאי. אם כן, מתי מקיימים את התנאי? בדיוק שהוציאו אותם ממצרים. לכן אני רוצה בפסח, תמיד יש את הבעיה הזאת. כן? הוא אומר, תיקח בן אדם. אני אקח פה את הבן אדם, הכי לא צדיק גדול. מי הכי לא צדיק פה? יגיד לי את האמת. אם יבואו אליו ויגידו לו, תעבוד, תלך לאיגרסיה, או... תעמוד. עוד תמסור נפשך. יש מישהו שלא ימסור את נפשו? מה אתה אומר לך היום? כולם ימסור את נפשם. חמנתן, אתה רוצה את השאלה? או למסור נפשך או לאיגרסיה. יש פה מישהו שלא ימסור את נפשו? כולם ימסור את נפשם. הם יוצאו, כי יש בפנים, הבן אדם, יש לו כמו ישן אצלו, ההרגשה הזאת של... לקדש יום שמיים. מאוד מעניין, אני אומר, זה כדאי הרבה פעמים לראות את הסיפורים של מקדש יום שמיים, כי זה נותן חיזוק לחיות. אתה יכול לחיות לקדש יום שמיים, למה צריך לעמוד לקדש יום שמיים? אם אתה חי בשמחה, אם אתה חי בטרנקילידד, אתה שמח, זה קידוש השמיים הכי גדול בעולם, למה צריך למות? בשביל מה צריך למות? אפשר לחיות ולקדש שם שמיים. תודה רבה.